בוא תגיד לי שלום. מה שלומך, מאמי? מה אנחנו עושים? מטיילים? בפארק? לאן אתה הולך? בוא תן לי נשיקה. או חיבוק. מה? מה ראית? ראית את אמא? לא, לא יכול להיות. מה? מה זה עץ? אוי, איזה עץ גבוה. נכון, איזה עץ גבוה, ג'ון. איזה עץ גבוה. מה אתה עושה? מחבק אותו? את העץ?